בת ים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל המתוק שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מיני דמיטב אמן ואמן. קודם כל באמת, פעם שנייה שלי השבוע בבת ים, כמה כיף להיות כאן, השתבח שם הולד, ואני מודה ככה למזמיני הערב, לדין ברוך השם, לסגב שהזמין אותנו לבית לכאן, לשיעור באמת מיוחד באמת, באמת, קודם כל התבקשתי להכין את הנושא הזה. שנית, אני חושב שהנושא הזה הוא לא רק שהתבקשתי להכין אותו, אני חושב שהתבקשתי להכין אותו לא רק לכאן. ודאי לי שהשיעור הזה מדבר לא רק אליכם ואליי, זה גם עליי. קודם כל עליי. שנית, ברור לי שגם לגביכם זה מדבר וידבר. השיעור הזה נראה לי, לנכון, ידבר לכל מי שרוצה לחזור בתשובה. או לכל מי שרוצה להחזיק חזק בתשובה, או לכל מי שחושב שאין לו דרך לחזור בתשובה, או לכל מי שחושב שעבדה התקווה. השיעור הזה הוא לכל אחד ואחד שרוצה להיות יהודי ולא מאמין שהוא יכול להיות. לכל אחד ואחד שמאמין בקדוש ברוך הוא, אבל הפסיק להאמין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו או רוצה אותו. השיעור הזה כשמו, כי נפלתי קמתי. השיעור הזה לאנשים כמונו בדור שלנו. כי אנחנו בדור של הרבה נפילות. אבל אוספים את עצמנו מחדש והיום נלמד איך להרים את עצמנו. אומרת התורה הקדושה, עברו של האדם הוא שמדחדכו. העבר של האדם הוא זה שמדחדך אותו. הוא זה שמפיל אותו. העבר של האדם, המעשה שהוא עשה לפני שנייה, יכול להיות שבגלל המעשה הזה הוא ייפול ולא ירצה לקום או שיאמין שהוא לא יכול לקום. אמרתי את זה בכמה וכמה וכמה שיעורים שלי. עם ישראל זה עם של סוכות. עם של סוכה. עם של נבנה, מתפרק, אבל מהפירוק של מה שהוא פירק שוב הוא בונה. להבדיל מבתים. בית ששוברים אי אפשר לבנות אותו עוד פעם מהשברים. אבל סוכה שמפרקים אותה ממה שפירקנו, שוב בונים. אומרת התורה הקדושה וככה בסימן תו קוף פי א' בראש השנה, הלכות ראש השנה. שמה כותב הרמה שנוהגים ישראל מנהג לא לאכול אגוזים בראש השנה. ראש השנה מגיע, לא אוכלים אגוז. למה? אומר הרמה, אגוז שווה בגימטריה ח'. ראש השנה אנחנו עושים תשובה. ובתשובה שעושים אנחנו מה עושים? משליחים, הולכים לתשליך. מה אנחנו עושים? משליחים את החטאים. אנחנו אביתי, חטאתי, פשעתי, ימים של דין. אם ניכנס לקבלה, ראש השנה זה נוקבה. בקבלה זה מהצד הנקבה. מה זה נקבה? זה דין. נוקבה זה דין. הרי ידוע שאלף בתשרי הוא סמוך לאלף בניסן. וחודש תשרי הוא סמוך לחודש ניסן בגאולה. המחלוקת, מתי נברא העולם? תשרי, ניסן. תשרי זה דין. ניסן זה חסד. ואנחנו רואים באותו שולחן ערוך, אנחנו רואים שבפסח יש מנהג. ההלכה אומרת לחלק לקטנים, לחלק להם כל מיני מתוקים ולחלק להם אגוזים. ומשהו פה לא מובן. בראש השנה לא נותנים אגוז, כי אנחנו מתפטרים מהאגוזים, מתפטרים מהחטא, הולכים משליחים אותו למים. בפסח, חצי שנה אחרי, אנחנו נותנים לילדים אגוזים, ואנחנו עושים מצות מהמים ששאבנו אותו מאותו נער שהשלחנו לשם את החטאים. זאת אומרת, אני בניסן אוסף את החטאים שהשלחתי בתשרי. ואומר מרן הבית יוסף, עכשיו, לאחר שסילקנו את חטאינו בתשרי, הולכים ושואבים את המים לששון ולשמחה לעשות בהם מצות לחג הפסח. ובאותם המים שהשלחנו את החטאים, אותם אנחנו אוספים. אומר מרן הבית יוסף דבר שלא חשבנו עליו אף פעם. אומר, דע לך, תשרי, אתה עושה תשובה, אתה משליך את האבונות. אתה זורק אותם. למה אתה בימים של דין? אומר,
אבל מה קורה לאדם שעושה תשובה וזורק את העוונות? מה הם הופכים להיות לו? לא. אדם שעושה תשובה מתוך שהוא בדין, עושה תשובה הוא חייב. העבירות הופכות לשגגות. זאת אומרת, עכשיו זה, העבירות הופכות להיות, כאילו, חטאנו, אבינו, פשענו. אתה זורק לנער אותם. אומר שאתה בא בפסח, איזה תשובה עושים בפסח? עושים תשובה מאהבה. עושים תשובה מחסד. כי אם חדי פיסחה, אתה עושה צדקה בכיף, חסד בכיף. אתה יושב על השולחן בשמחה, ארבע כוסות, אתה מותר לך בענה, בהכל. ובראש השנה לא, אתה צריך ריחוק מאישה, אתה צריך... יש הרבה דינים בראש השנה. בפסח הכל בשמחה. אומר, ובפסח אתה הולך ושואב את התשובה שעשית בתשרי. אומר, ומפה מה אתה לומד מוסר לכל החיים? הוא אומר, מוסר שאף פעם אל תשכח אותו. הוא אומר, דע לך, כל העניין של היהודי זה לאסוף את עצמו. כל העניין של היהודי זה לאסוף את עצמו מחדש. כל העניין של היהודי זה בראש שנה, אני משליך את הכל. אבל העיקר הוא לא רק להשליך. העיקר הוא לאסוף את עצמי מחדש. העיקר הוא לאסוף את עצמי שלי. אני אוסף את עצמי. למה? עכשיו אני עושה תשובה מתוך אהבה לקדוש ברוך הוא. עכשיו אני אוסף את עצמי. עכשיו אני אוסף את עצמי מחדש. נכון, נפלתי. נפלתי ואני קם. אומר הצמח צדק, הוא אומר, אני כולל סדר שומע את התפילה, את השופר. אני אומר לכם את האמת, אני לא שמעתי שופר בליל סדר. אתה שמעת דין? סגב, שמעת שופר? אבא, שמעת שופר בליל סדר? לא שמעתי שופר. אומר הצמח צדק, אני שומע שופר בליל הסדר. אמרו לו איך. הוא אומר, בחודש תשרי, וניסן, אמרנו כבר, זה משולב. יש מחלוקת, רבי אליעזר, רבי יהושע, מתי נברא העולם. אומר, ובתשרי, מה שומעים? קול שופר. מה זה קול שופר? קול שעולה. נכון? קול שופר זה קול שעולה. אומר, ובניסן, בליל הסדר, מה אנחנו עושים? לוקחים את הקערה ומה עושים? מגביעים. מגביעים את הקערה, הגבלת, נכון? מדין, מה, בליל הסדר הגבל? הגבל את הקערה. הוא אומר שאני בליל הסדר שומע קול שופר, קול עולה, אני שומע את זה בדיוק כשאני מגביע את הקערה, הוא אומר. הוא אומר, זה בדיוק כמו ששאבנו את המים מאותו מקום שהשלחנו לשם את החטאים. אף פעם אתה, אף פעם, אומר, מה כל המוסר? לא משנה איפה נפלת, לא משנה איפה נפלת, לא משנה מה השלחת, לא משנה מה עשית, לא משנה מה זרקת, לא משנה מה איבדת. תאסוף את עצמך קודם כל. למה הוא אומר שאני מרים את הקערה בליל הסדר, הוא אומר, קח את אותיות קערה ותגביע אותם. אחרי קוף, איזה עוד בא? רש. אחרי קוף, רש. אחרי עין, איזה עוד בא? פי. אחרי רש, איזה עוד בא? שין. אחרי ה, איזה עוד בא? הוא אומר, זה שופר. קערה, אם אתה מגביע אותה, לוקח אותה צעד קדימה, קולות, לוקח אותה עוד אחד קדימה, כמו שופר. מגיע לך שופר. הוא אומר, הקערה זה שופר. למה? תגביע את עצמך. כן, נפלת, נכון. נפלתי, מודה, נפלתי. חטאתי, אין אגוזים בראש שנה. עכשיו, תאכל אגוזים, איזה אגוזים? תאכל את האגוזים שזרקת. תגביע את עצמך. אל תגיד, זהו, המים האלה, אני לא, זהו, אני גמור, אני זהו, אני שפוך. אני אין לי תקווה, זהו, אני לנער, לנער, להשליך אותי, אני צריך אותי להשליך, לא, אני את התשליך הייתי צריך לזרוק את עצמי, אמא כי, לא, אומר הצמח צדק, לא, עכשיו זה הזמן לא ליפול ולזרוק ולהשליך, עכשיו זה הזמן להגביע, עכשיו תגביע את עצמך. אומר, שאני מגביע קערה בליל סדר, אני שומע שופרות. למה? זה הזמן שלי להתרומם. אומר, ומפה אתה לומד, שאדם מגביע את עצמו, זו התשובה. לכן אגוזים וממתקים אוכלים בראש בפסח, לא בראש שנה. ראש שנה אין ממתקים, זה דין. למה? בראש שנה אתה משליך, אתה בוכה, אבא, תתה. פסח, מה אתה עושה? אתה מרים את עצמך. אבא, נכון, נפלתי. נכון. אני מגיע אחד כמוני להשליך אותי לנער. אבא, אני עכשיו מוציא מהנער. אני עכשיו מוציא מהמקום שאליו נפלתי, אני מוציא את עצמי. נפלתי לשם? נכון, נפלתי לשם. זרקתי לשם? כן. תאבונות שלי. חטא ואגוז זה אותם. עכשיו אני מרים את עצמי. מאיפה? מהמקום שנפלתי. כן, נכון, היית, עשית. נכון, היית.
אם אתה תשאר עכשיו, הייתי, עשיתי, לא בא לי, לא, לא, להשליך, להשליך, אתה לא תקום. עכשיו תגביה את עצמך. תגביה את עצמך. אומרים רבותינו שניים שיושבים ואוכלים יחד, מי מתחיל לאכול? עכשיו תחשוב שאתה שגב יושב עם איזה רב גדול. הרב. למה הרב? למה לא אתה? יותר גדול. יותר גדול. אומרת התורה הקדושה, גדול קודם. קודם כל הרב קודם, למה הוא גדול? יש לך כבוד אליו. הוא מתחיל לאכול. אומר ובליל הסדר, ליל הסדר, מה כתוב? הגדול פושט ידו תחילה. ככה כתוב. הגדול קודם כל. אתה גם, דין, אני מכיר את הלב שלך. אתה תשאר לאדם גדול ממך, לא משנה במה. במיוחד בתורה. אתה תאכיל אותו, תמזוג לו. תגיד לו רבנו תאכל. תגיד לו, לא, תגיד לו תאכל קודם אתה אני. למה? הכבוד שלך לגדול יהיה קודם כל תאכל. אומרת התורה, גדול פושט ידו תחילה. הגדול קודם כל פושט את ידו. קודם כל הגדול מתחיל. אומרים רבותינו, ומה כתוב? אה? פשוטה לקבל שווים. אומר הקדוש ברוך הוא דע לך, אם אתה, תמיד תחשוב, שאני עכשיו מרים את עצמי, אני מרים את עצמי, הקדוש ברוך הוא ישיב אותך. עכשיו תגיד לעצמך, הנה עכשיו אני יושב מול הכי גדול, מול מלך מלכי המלכים. ואני מאמין באמונה שלמה. אם אני אחזיר לקדוש ברוך הוא, אם אני אגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אתה הגדול מבינינו. אתה הגדול בינינו, אבא. אתה הכל יכול. קח ממני. תאכל ממני. תהנה ממני למרות שחטאתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תתחיל לאכול אחריי. יש אנשים לצערי, לא יודעים את זה. הם נופלים דין. אחרי שהם נופלים, אני קליפה, זהו, השם לא רוצה אותי, השם לא אוהב אותי, זהו, אני מי, זה, כמה למדתי על זר על בטלה, כמה ישבתי רבי אהרון רטה, כמה מקווה, כמה התבודדויות, כמה תיקון הכללי. שבוע שעבר הייתי אצל רבנו רבי נחמן, איזה בכי על הברית, איך שנחתתי, נפלתי בברית, זהו, אני, אז היא הברית שלי, זה אני, כנראה אני איזה עשיו, אני... הוא חושב שככה עושה תשובה, מה פתאום, חס ושלום, ככה אף לא תעשה תשובה. אתה לא תעשה תשובה בחיים שלך. איך תעשה תשובה? כמו בפסח. תחים את עצמך. בורא עולם, נפלתי. אבל עכשיו אני רוצה להגיד לך, אני חדש, אני עכשיו שלך. תחשב עכשיו, גבר ואישה רבים. והוא יצא ודיבר אליה, אתה נמאס לי מך ותקשב איתה ואני זה ואתה תדביר. הולכת בוכה. עובר שעה, שעתיים, מתקרבת אליו, אל תגיע בי. לא מגיע לי אותך. זהו, אני הגעתי מסקנה, אני לא בסדר, לא מגיע לאישה כמוך, אני לא ראוי. אל תגיע בי, לא מגיע לי, אני רוצה שבועיים עונש. מה קרה, אתה דפוק? תפייס אותה! נכון, אתה עברת עבירה, אתה פגעת בה, אתה התנהגת לא יפה. אבל אם עכשיו תגיד עצמך, לא מגיע לי אותה, אתה עוד יותר תרחק ממנה. מה עושים? פייסים אותה. עברת עבירה מול השם? מה, אתה עכשיו מתרחק? תפייס אותו. אבא, עברתי עבירה, אתה צודק. וואלה, עברתי עבירה. אני עכשיו לא מתייחד, לא. אני עכשיו, אני מרים את עצמי, איך אני מרים את עצמי? פותח ספר תהילים, פותח שיעור תורה, מתחיל לראות. עכשיו עברת עבירה, נכון. על העבירה נדבר אחר כך. עכשיו תרים את עצמך, אני רוצה שתרים את עצמך. אני רוצה כל שופר. עכשיו אני שנייה, לפני שנייה, זאת עבירה שלי, נשבעתי, אני לא אעשה אותה יותר. נכון, אתה לא בסדר, אבל עכשיו תרים את עצמך. תגביע את עצמך. אבל עכשיו עברתי אותה, נכון, עברת אותה. נו מה, ליפול? לא, קום. תקום. פתח ספר תהילים, פתח תקרא משנה. לך תעשה את... באותו רגע תזמין שיעור תורה. תפתח ביוטיוב, תראה שיעור תורה. לא יודע מה. תרים את עצמך. למה? תרים. אומר הקדוש ברוך הוא, נפלתי כאן, קודם כל תקום. אחר כך שאתה כבר יציב, אבא, איך עשיתי לך את זה לפני שבועיים? איך לא מתאים, אבא, ככה. הרחקתי את עצמי ממך כמעט איבדתי אותך, אבא. אבא, לא, תרים. כל הנפילה, דין. לא משנה איפה נפלת, אני, באים אליי, יש לי איזו בחורה שבאה לשיעור הרבה, לא ראיתי הרבה זמן, אבל... היית בא, מדבר איתי אחרי השיעורים, הרב הייתי בשיעור שלך, אחרי השיעור שלך הייתי באורות, יום, יומיים, חברה אמרה לי, בואי, נפלתי. ומה, מתי זה היה? אמרתי, אתמול בלילה. אמרתי, והיא אומרת, מי אתמול אני בוכה, לא יודעת מה לעשות, אני רוצה את השם. אמרתי לה, קודם כל טוב שבאת לשיעור תורה, שרייך. איך היה שיעור תורה? אמרת, אני מחזק, אני נודרת, אני לא אפול יותר. יופי, אמרתי לה, וקודם כל תאמין שאת לא טיפלי יותר. שתיים, תשמחי שאת עובדת את השם. מה עשית אחרי העבירה? פתחתי ספר תהילים. אמרתי, מה, אולי הוא לא רוצה אותי? אמרתי, לא, זה יצאתי יצר הרע. רוצה אותך!
טוב מאוד שבאת. תבואי גם מחר, תבואי כל יום לשיעור. ושאת בדרכים, תשמעי ביוטיוב שיעורים. ושאת בזה, כל זה. הייתה באה לי 7-8 חודש. שוב נפלתי. שוב נפלתי. שוב יצאתי. שוב הייתי. שוב שתיתי. שוב עשיתי. שוב הייתי. אמרתי לנו בסדר, אבל את באה לשיעורי תורה, השתבח שם מולד. השתבח שם מולד, אתם לא תאמינו. היום היא נשואה, יש לה בהיריון, חודש שביעי או שמיני. נשואה להבריך, בן פורת יוסף, בן תורה אמיתי. למה? כי גם שהיא נפלה, היא לא המשיכה בנפילה. היא ישר קמה. ואחרי שהיא קמה והיא התחזקה והתייצבה, היא אמרה איך עשיתי את זה. כל העניין זה ישר לקום דין. ועל זה אומר, ועל זה אומרת התורה הקדושה. אבל זה אומר, אני אומר לכם את האמת, אני אף פעם משתדל לדבר על סביב השיעורים. משתדל לדבר על סביב השיעורים, אני לא אוהב את זה, אני חושב כל אחד צריך לחיות את הפרט שלו. ואני, יש לי הרבה רגעים שאני מגיע לשיעורים, אני אף פעם לא אומר את זה, אני אומר את זה ואני... אני אומר לכם את האמת על עצמי, אני... אם כבר נדבר על עצמי, לפחות אני אגיד לכם את האמת על עצמי, כן? לא אספר לכם סיפורים אחר, טוב, לא תחשבו אני איזה... לא תהיו מדומיינים חס שלום, אני לא איזה בבא או איזה מתקן, אני מנסה לתקן את עצמי, אני בקושי מתקן את עצמי. הרבה פעמים אני בא לשיעור, אני עצור, אני אומר לך את האמת, אני עצור, בא לשיעור, עצור, שמע, כל אחד מה שהוא עובר, והרבה פעמים אני בא לשיעור, ואני לפעמים נופל לעצמות, אני... פתאום אתה קורא מצב, נגיד איזה משהו שקרה לך ולא הסתדר לך, ואתה... ואז אתה נופל לעצמות, אז אתה אומר, מה, רון, איך אתה? אתה מדבר על אמונה ואתה נופל באמונה? אז אני כזה עם עצמי, אני אומר, מה פתאום, לא נופל באמונה, נו, בסדר, כאב לי, אני ממשיך, מה, לא נופל באמונה. כן, אז הנה, יש לך שיעור עוד שעה, אני אומר לעצמי, אז מה אתה עכשיו, לא בכלל... ואז פתאום נכנס בי יצרה, אתה לא ראוי לדרוש, אתה מכין שיעור על אמונה, ועכשיו אבא לך ניסיון, אתה לא עומד בניסיון הזה, כאילו... ופתאום אתה נהנק מכאבים, אתה אומר, אבל... אתה אומר, טוב, אתה יודע מה, אני לא ראוי שנלך לשיעור. אבל לא ראוי, לא מתאים שנלך לשיעור תורה. לא מתאים, לא מתאים. אחד, אני... עוד לדבר על אמונה? עכשיו כמעט נפלתי בהם, הייתי שנייה לפני ליפול באמונה. אני, יש לי בעיה, אני רואה דברים נגד התורה, אני נכנס בי כעס, אני אדם מאוד, יש לי כעס, אני כן, ישר עם מחשימו, חרבות, אני נדלק, אני ישר, אני מקבל, יש לי סיבובים, אני כן, עכשיו, אתה בא לדבר על כעס, אני ישר שאני מדבר על כעס בשיעור, אני אומר, רבותיי, השיעור הזה קודם כל עליי. קודם כל עליי. עכשיו, כעס זה כל מיני גיהנום שולטים בו, אתה יודע, כעס זה, אסור לתינוק להסתכל על אדם כועס. אני רוצה, תראה מה זה, נפלתי בכעס. אני עכשיו בא לחולון, בת ים, 300, 400, 500 איש. אני עכשיו, איך אני, עם איזה פרצוף אני אבוא אליהם? אני בא, אני אומר לעצמי, רואי, אתה לא, אולי אתה לא ראוי. אולי אתה לא זה, אולי אתה לא... מה אתה משקר? אתה אחד שלא אוהב שקרים, מה, אתה משקר את עצמך, מה? אני אומר, תראה מה זה צהר, רוצה להפיל אותי. אני מגיע לשיעור השם עדי, אני יושב באוטו, אני אומר, תראה, אין לי חשק לדרוש. איזה שיעור הכנתי בבוקר, רגע לפני השיעור, איזה ניסיון, הדליקה אותי, שיגעה אותי, ועשה מילים זרקה לי, והאור, והשכן, והאישה, והילדים, ומה, כל אחד מה שעובר הוא בעצמו. ואתה אומר, תראה מה זה, ואני, איזה לא ראוי, אני לא ראוי שיהיה לי כיפה על הראש, אני דרוזי עם כיפה. חסר לי מכנס טיטול. אני צריך לגלח את הזקן, להשאיר פה את השפם של הדרוזי. למחור לבנה. איך אני, ואני ככה, ואז אני פתאום מגיע לשיעור. אומר, אין ברירה, כולם חכים, אני לא אכנס. אז קודם כל, דבר ראשון שאני עושה, אני איכשהו ככה מנסה ככה לכופף את עצמי בכל הכיפופים. יש יום אחד, נלמד את זה ככה, החבר'ה הקרואים ככה נלמד את זה. יש הרבה דברים שאדם צריך לכופף את עצמו ולהשפיל את עצמו, ומהמקום שהוא משפיל את עצמו, הקדוש ברוך הוא מגביה אותו. הרבה דברים יש לעשות, הרבה... אבל זה לא השיעור שלנו על ענווה ושפלות. ואני פתאום די נכנס, ואני כזה אומר דבר ראשון שלא יהיה מוזיקה, לא כפיים, לא יעמדו. תנו לי להיכנס להיות פשוט, תנו לי, לא... היו מרבותינו, זה לא שיעור להיום, אני קצת מרגיש פה ככה משפחתי, דינוש. סגב, היו מרבותינו שלא היה להם שירותים. לפני כל שיעור נכנסים לשירותים. אחרי דקה היה יוצא, אמר לו איזה מישהו מהמשמשים, אמר לו, רבנו, לפני 3 דקות, היית גם בשירותים, למה עוד פעם נכנסת? הוא אומר, שמא לא ניפול בעצת היצר ונצא פרעה. אומר, למה? הוא אומר, פרעה לא היה לך פעם לשירותים. פרעה המדרש אומר, לא היה לך שירותים, למה? כדי שחשבו שאלוקים. למה? בשירותים יוצא הפסולת של האדם. ריחות לא נעימים, פסולת. הוא אומר, ומה הדבר שאדם הכי מתבייש? להיכנס לשירותים. למה? לא נעים. אני מכיר אנשים, התחתנו יום, יומיים, 3, אני אומר לך, אני בא למי שאומר לי, שמע, אני מתביישת, שירותים וזה.
הבאתי להם, יש הרבה הרבה פתרונות, שימי מוזיקה, אני יודע מה, לא, יש, כן, מתביישים, זה לא כמו, היום אחרי כמה חודשים שחמים ביחד, איזה בושה, יש דלת פתוחה הוא משאיר, איזה בושה, הוא לא, תרסיס, לא, לא ככה, בהתחלה, הוא והיא מתחתנים, הוא מתבייש, הוא, אז אתה יודע, יש, צריך ללמוד את זה, כן, צריך, אז אחד הדברים, פרעה לא היה עושה שירותים ליד אנשים, הוא היה יורד בלילה ב-11:30 ליאור, חצי שעה, מה זה, יושב, שאף אחד לא יראה אותו, למה שיחשבו שהוא אלוקה? אז מרבותינו, שקצת לומדים על שפלות וענווה, תמיד לפני כל שיעור, לא משנה איפה, גם עכשיו בשירות, אין לו שירותים, נכנס שירותים, להראות רבותינו, אני לא אלוקה, אני פשוט, יש הרבה הרבה תרגילים, יש הרבה, זה שיעור, זה לא לעכשיו, זה בכלל בכלל הדעת. אז אתה יודע, אני לפעמים אני מגיע לשיעור ככה, נופל כזה, בעצבות, בכעס, לא, כזה לא בא לי, וזה, ואני... אז קודם כל אני אומר, רבותיי, לא מוזיקה, לא כבוד. אני נכנס לשיעור, אני מתיישב, אף אחד לא יודע כלום, זה רק אני והקדוש ברוך הוא. אני מתיישב, דקה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, טק, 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 זה כמו המוריד של פעם, לוקח לו זמן להניע. ופתאום אחרי חמש, שש, שבע דקות, מניע לי. נכנס לשיעור מרביץ שעה, יוצא מהשיעור מבסוט, דין, מה זה מבסוט? מחובק, מחבק אנשים, אך, מרגיש עם עצמי, מה זה, השתבח שמור לעד, איך השיעור עבר לי, אנשים התחזקו, בא הביתה לילדים, מה שבוא, אתה יודע, ככה כעסתי, מחילה, ובא לשכן שלי, תשמע, מה, תשמע, מגיע לך נגיחות, אבל, עזוב, אני צריך לעבוד על עצמי, מה גרם לזה? תשמעו מה כותב. מה כותב את התורה הקדושה? ככה כותב הרב מסלונים. אומר, ותראה כמה יצר הרע עבד על האדם, עד שניסה להכילו ולהחדירו לתוך מוחו ונשמתו, כמה הוא קליפה וכמה הוא לא ראוי, וכמה רושם רע יש לו. אבל הרי זה שקר, שהרי האדם מיד צריך להרים את עצמו. ואיך ירים את עצמו? מיד ילך למקום של קדושה ותורה. מיד ילך למקום של יראה וקדושה. מיד, תרים את עצמך. אחרת, אתה תיפול. אתה תיפול. ליפול זה הכי קל. ליפול זה הדבר הכי קל בעולם. תרים את עצמך. אני תמיד אומר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שיש לי שיעורים. למה? כמה ניסיונות עוברים? כמה ניסיונות עוברים, דין? כמה ניסיונות? כמה דברים לא קלים עוברים בחיים. רבי נחמן אומר, אחד שובט הציבור, זה האדם הכי מסכן על הכדור. הכי מסכן על הכדור, למה? הוא מנקה את הלכלוך מכולם, ובסוף על המטטה נשאר כל הלכלוך, הוא אומר, זה מראש קשה. אנשים לא יודעים מה זה לעבוד את הציבור. אנשים לא יודעים מה זה לעבוד את הציבור. אפילו אדם שעובד על פס פה בבת ים אצל צחי בשרים. אתה לא יודע איזה קשה זה לשרת את כולם, לרצות את כולם. תחשוב שבעיקר, בעיקר ברוחני. ביבי נתניהו, לך, נכשלת, לך. כמה משרת הציבור, תראה כמה אנשים, לך, לך. במיוחד ברוחניות, קשה. אתה לפעמים דורש שעה יפה, מי שלוקח איזה שתי שניות, זהו, שתי שניות. לשרת הציבור זה לא קל. מה מרים אותך? הקדושה. ישר אתה פותח ספר. ישר בונך שיעור תורה. ישר מקווה. ישר מקווה, קח אותי למקווה. קח אותי למקווה. מיד קח אותי למקווה, למה? קדושה. תראה אדם נפל למקום הכי נמוך. יוצא להתבודד, חוזר חדש. הולך לדבר עם השם, יוצא חדש בביתה. נפל עכשיו בלא תומת קרי. הולך למקווה תובל, בריאה חדשה. עכשיו נפל באיזה סיטואציה, לא יודע מה של ניסיון. בא לו למות, יתאבד. בא לשיעור תורה, יוצא מהשיעור תורה, מי יתאבד? אני חי, אני אחזיר את ה5 מיליון שקל חובות, ואני אעמוד בזה, ואני לא רואה בעיניים, אומר לך. מה קרה? קדושה. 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 ועל זה חייב כל יהודי לדעת. אחרת אם לא ידע את זה, לא דרכה רגלו במעמד הר סיני. וכל יהודי ידע, ככה אומר רבנו הקדוש מברסלב, ידע כל יהודי אם לא ידע את זה, לא דרכה רגלו במעמד הר סיני. אם אתה לא תדע את זה, אתה לא היית במעמד הר סיני, אתה לא היית שם. מה לדעת? אומר שכל העבירות שעשית, וכל העבירות שעשה אדם, אפילו החמורה ביותר, יהיה חייב לדעת שאני איש כשר ואני ראוי. עכשיו נפלת בעבירה הכי חמורה, הכי חמורה! אין חמורה מזאת!
אם אתה טיפול אחרי עבירה וטיפול ותתכנס דרדוך ואני ואיזה, כן, לא, אני זה, השם לא, יש לי איזה מישהו בראשון לציון, אני מאוד אוהב אותו, אני אוהב אותו מאוד. הוא כזה אומר לי, זהו, אני אין סיכוי. אני אוהב את השיעורים, עושה זה, עושה זה. אין סיכוי, השם לא רוצה אותי, אני אומר, תקשיב, זה לא אתה מדבר, זה השטן. כי אתה צריך לדעת, נכון נפלת, נכון הכי חמור, אבל מיד קום, מיד תרים את עצמך. ועל זה אומר רבי נחמן ברסלב, אם לא תהיה כזה, דע לך, תיכנס בך התומה ותשרה בך, ולקום מתומת העצבות היא גדולה יותר מתומת העבירה. העבירה לא קשה כמו עצבות. העבירה אפשר לקום מנה, אם תלמד אחרי השיעור הזה, תלמד לקום, תקום. אבל אם תיפול לעצבות בגלל העבירה, מעצבות קשה יותר לקום. כי עצבות זה התומה הכי קשה. אם לא נרים את עצמנו דין, זה הסוף שלנו. אתמול למדתי עם איזה בחור, שאני מאוד אוהב, למדנו ביחד יומה למדי בית. קצת לפני זה עוד יש שם עירור תשובה, אומרת הגמרא, קשה מעבירה. רש"י מביא מקום, איזה עירור תשובה, עירור של ניוף, קשה מעבירה עצמה, מסביר שם גם ככה למה, ומביא שם, מפרט שם גם למה, השתבח שמו לעד, מביא שם, אבל שמו דבר יפה. אומר החזון איש, אומר החזון איש, אומר בעירור תשובה, למה קשה מעבירה? עירור תשובה, עד שאתה לא משיג את העירור עבירה, סליחה, עד שאתה לא משיג את העבירה, מה קורה? אתה מערער עליה, אתה חם לעשות אותה. אתה אומר, ביי לחטוא, ביי לחטוא, ביי לחטוא. עד שאתה לא חוטא, אתה לא עוצר. וכל אותה לא חוטא, אתה גם חושב רק על החטא. כל הזמן אתה מערער על החטא. הוא אומר, כשאדם עובר את החטא, אחרי החטא, נגמר יצר הרע. אז מה פתאום נכנס בו חרטה? איך עשיתי את זה? למה עשיתי את זה? אתה עושה תשובה. כשאתה מערער, אתה לא עושה תשובה. אתה עוד לא עושה את העבירה. אתה חושב, עירור תשובה גרוע מה... עירור עבירה גרוע מעבירה. העירור של העבירה גרוע מהמעשה של העבירה. למה? כי כל עוד אתה מערער על העבירה, לא תעשה תשובה ולא תצטער כי עוד לא עשית אותה. ואתה כל הזמן תוכן את המוח כמה כיף יהיה לעשות. כשאתה עושה את העבירה, מה אתה אומר? למה עשיתי אותה? אתה עושה תשובה. ואתה גם לא חושב עליה יותר, אתה זו, אתה נתק. אז אומר החזון איש דבר יפה. אומר החזון איש דבר יפה. אומר, עירור גרוע מעבירה. עכשיו תדע לא לערער. אבל אם עברת תשובה, יש לך הנחה. כי עכשיו זה הזמן לקום מנה. בסדר, עירור, אתה יודע עכשיו לא לערער על העבירה. כי עירור מביא לעבירה. אז בוא נגיד שעירור לא נערער. אבל עבירה עברנו, אז יש לך הקלה מעירור. כי אתה עושה עבירה ממש. מה עכשיו צריך לעשות? לקום מנה. קום מנה. קום. שמא תקום, תפייס. ואם לא תקום, לא תפייס. אני לא יודע אם אתם יודעים, אולי רובכם כן. יש גמרא בחגיגה, גם בירושלמי, גם בבבלי. בבבלי זה י"ד. גמרא חגיגה. היה תנא אלוקי. תנא אלוקי. קודש קודשים. רבו של רבי מאיר בעל הנס. קראו לו אלישע בן אבויה. מרוב שהיה קדוש עלה לפרדס. מקומות שלו עכשיו... אך, אומרת התורה הקדושה, ואלישע בן אבויה, שירד מן הפרדס, שמע אלישע, זה מיתה, זה שיגעון, זה לשלום, ואתה כפרת בעיקר. ואתה לא רצוי בשמיים. שובו בנים שובבים, שובו כולם, חוץ מאחר, אתה לא. מה קרה לו? נפל. אומר איך עברתי עבירה שחשבתי שיש שתי אלוקים. ראיתי את המלאך מתת, כותב דין, לא משנה, זה גמרא. הבאת כמה פעמים, נביא אותה בהמשך בעריכות גם. אני יכול להביא שיעור ארוך על זה. לכל אלה שחושבים שאין סיכוי לחזור בתשובה, רק עליו נביא את זה. אבל מה קרה לאלישע בן אבויה? מה קרה לו? הוא שמע שאין לי סיכוי לחזור בתשובה. והרי יש גמרא מפורשת, שכל עבירה שעשתה, אין עבירה שלא עומד בפני התשובה. אין דבר עומד בפני התשובה. מה קרה לאלישע בן אבויה? עבר עבירה. יכל לקום? לחזור להיות קודש קודשים? כן. מה הוא עשה? נפל. נפל עד כדי כך שכפר בעיקר, חילל שבת, הלך לזנות. ממה הוא עשה את זה? לא ממה שהוא ראה שאתה אלוקה. הוא ידע שיש אלוקים.
הוא ידע שיש בורא לעולם, הוא ידע את התורה בעל פה. למה הוא הלך לזנות וכפר בשבת? ולמה? כי הוא נפל, לא בגלל העבירה, בגלל נפילה. מה שמפיל אותך, דע לך. זה לא עבירה, זה הנפילה שלך. אחרי עבירה קום. וזה מה שאומר רבי נחמן. נפלת מיד תקום. שהמקדש עצמו מעט מלמטה, מקדשים אותו הרבה מלמעלה. שמעת את המשפט? מקדש עצמו מעט מלמטה. אומר רבי נחמן, מה אתה לא קורא? מקדש עצמו מעט מלמטה. מה זה מקדש? אם אני נפלתי, אני צריך להתקדש? הוא אומר, אתה יודע מה אני רוצה ממך? שתקדש את עצמך מעט. מה זה תקדש? תאמין בעצמך שאתה יכול לקום. אני ארים אותך. אבל תאמין. למה אם תיפול? אפשר להקים אותך. נפלת נפילה ענקית. דין בעבירה, מגיע לך גהני גהנם. מה לעשות לך, לשים לך את העין בתוך מחוגה של שעון. אבל קדש את עצמך מעט מלמטה. עצור את הנפילה, עברת עבירה. עכשיו תקום מנה, אל תיפול. הקימה שלך זה התקדשות. תעשה משהו של קודש. תפתח ספר תהילים, לך למקווה, לך לזה, לך לשיעור תורה, תפתח שיעור תורה, תשמע, תפתח ספר, תקרא, תחזיר את עצמך לעניינים. תחזיר את עצמך לעניינים. אחרת, נגמר הסיפור שלך. אי אפשר יהיה להרים אותך. קדש את עצמך מעט מלמטה, אני אעזור לך מלמעלה. אבל תראה שאתה לא מוותר עליי. הרב שלמה מילר, זה ודאי לי, זה תקציר. זה לעשות מזה תקציר. הרב שלמה מילר מספר. אומר, לפני הרבה הרבה שנים, אני לא יודע אם אני, אולי ככה, האבא זוכר, הייתה תקופת צנע. הייתה תקופה מאוד קשה ככה. היה ארטיק שחותכים, פרקים אותו לשתיים. שתי אחים אוכלים ארטיק אחד, היה פס בהם, היו פרקים. היה תקופה מאוד קשה. ובתקופה הקשה הזאת לא היה מה לאכול. היה חוסר באוכל. היה תלמוד תורה אחד, שהיה שם רב אחד מאוד קדוש, והרב הזה מאוד אהב את הילדים, תינוקות של בית רבן. הוא אמר להם, טוב, אנחנו נעשה משהו למען הקדוש ברוך הוא. יש עניין להתחדש. מתי? ראשי חודשים זה ראש חודש, זה התחדשות. ראש חודש זה דבר חדש. אנחנו מחדשים את החדש, את החודשים. דרך אגב, קח את המילה חדש. כמה זה בגימטריה? לא יודע, אנחנו נעבור על זה עוד מדהים. נכון, תכף נראה מה זה 312. תכף נראה מה גימטריה 312. תזכור את זה. והוא מה אמר להם? תקופה של רעב, אנשים אין להם מה לאכול, מה לאכול. אמר, אני אשיג תורמים, אני אביא להם כל חודש עוגיות. עוגיות יפות. כל חודש הביאו עוגיות. ראש חודש, כולם מחכים. כולם ממתינים, חיוורים כאלה, לבנים, כל זה, גל עצמות. מחכים לו עוגיה, מה זה שמחו, הילדים משתבח שמו. אוכל משמח. ספר הרב שלמה מילר. אומר, והיה ילד אחד, שהיה לו עוני גדול בבית, שאבא שלו לא היה מה לאכול. והוא יום אחד אמר לרב, לרבי, אמר, רבי, אני יכול לקחת את עוגיה הביתה? אמר לו, כן, צדיק, למה? הוא אומר, אבא שלי כבר ימים לא אכל, אני רוצה לשמח את אבא. אני רוצה להביא לאבא את העוגיה, אני יכול? אמר לו, בטח. לקח את העוגיה, שם בשקית. בהפסקה כולם יוצאים, מבסוטים, פירורים של עוגיות. הוא הסתכל לשקית, לעוגיה, הסתכל לעוגיה, עושה לחיוך. לא עמד בזה. נתן ביס, נכנס לצער, קצתת לאבא, שם את זה מהר. יצא מהר לשחק עם החבר'ה, חזר שיעור שתיים, עוד פעם הפסקה, כולם יוצאים. הסתכל על ההוגיה עם הביס. נתן לו עוד ביס. עצר, שם בכלל שגיד. מזל שראש חודש. הילדים שלנו בראשי חודשים, היום שלהם קצר, עד 12, 12 וחצי, חוזרים הביתה מהתלמודי התורה. לא יום ארוך, זה יום חג. לא היה עוד הפסקה, חזר הביתה, בא לאבא שלו, ראה את אבא שלו, אני מרוד. אמר לו, אבא, אמר לו, מה?
אמר לו, יודע אתה שכל ראש חודש הרבי מביא לנו עוגיות טעימות? אמר לו, כן. אמר לו, ואבא, ראש חודש היום, הבאתי לך משהו ממני. אמר לו, מאמר, הבאתי לך איזה... נתן לו את העוגיה, הוריד את הראש. העוגיה יש עליה שתי ביסים. אבא מסתכל על העוגיה, ילד מסכן, אמר, בטח אבא עכשיו יצעק עליי, עד שהבאתי לו, אכלתי לו, למה לא השארתי לו. פתאום אבא התחיל לבכות. מסתכל לו, אבא, למה אתה בוכה? לא יכול לדבר. אומר לו, אבא, למה אתה בוכה? אומר לו, למה שאני לא אבכה? אומר לו, אבא, מה? אתה כועס עליי? אומר לו, אני כועס עליך. הוא אומר, אתה יודע מה זה ילד כמוך, שכולם אוכלים עוגיות, ואתה ראית את העוגיה, ולא רק שראית, גם טעמת ממנה, ואתה יודע שהיא טעימה, והפסקת? אתה יודע מה זה שאתה ראית עוגיה, אתה טעמת ועצרת? איך אני לא אבכה? אמר לו, דע לך שזה הוגי הכי טעימה בעולם. ואתה הילד הכי טוב מכולם. כי אתה טעמת והפסקת. אתה טעמת והפסקת. אומר הרב שלמה מילר, אומר, דע לך, כך הוא גם האדם בחייו. נמצא בעבירה ועובר אותה, אבל מפסיק. נפל נפילה, התרסק מנה, אבל קם. אומר, הוא כמו אותו ילד שהביא לאבא שלו עוגיה נגוסה. טעמתי, היה לי טעים. אבל לא נפלתי לגמור אותה. השארתי לך, שיהיה לך. עצרתי. אומר, רבי נחמן, פעם מלך היה בוחר מהילדים שלו, ילד רק בתנאי אחד, לראות אם הוא יודע להפסיק. ספר רבי נחמן שהיה לו, יהיה המלך עם, שלושה בנים. הביא לכולם יין, היין הזה, הוא אומר להם, זה היין הכי טוב בעולם. אין, זה יין הפלאים, אתה תחשוב שאתה סופרמן, אתה קופץ עם בניין, אתה נוחת חי. רק מה אמר להם? אל תשתו מן היין, תשאירו אותו עד יומכם האחרון. קחו אותו לשבוע, שבועיים, כל אחד לקח את היין הביתה. אחרי חודשיים קרא להם, אמר להם, תשמעו, אני כבר קשיש, זקן, לא אספר לכם, אני צריך להשאיר ירושה, את מי להמליך? אמרו, נו אבא, אותי, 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 אמר להם, אותי, אותי, אותי. תגידו לי, איפה היין? הוא אומר, אבא, טעמתי מן היין, סופרמן, בטמן, אבא, איזה יין. אבא, עוד אכלתי גם, עוד אכלתי גם היין, אבא. אמרת לי שזה דבר כזה טעים, אני ארדה להיות בטמן, מה זה, סופרמן, איך להם? ורני, אתה אומר, אבא, סופרמן, אבל איפה אבא, אבא, נגמר היין. אמר לו, טוב, אני אקמל, אתה לא, אתה אין סיכוי, לך, לך. בא קרא לשני אור שני, מה איתך? אומר לו, אבא, אני... אני כנראה יהיה המלך. למה? הוא אומר, אבא, בקבוק אצלי בבית עומד, חדש, דנדש, שוכב, לא נגעתי ביין. אמר לו, בסדר. אמר לו, אתה השלישי, אומר לו, אבא, לצערי, טעמתי מן היין. טעמתי כוס, אחר כך עוד טיפה, אבל נזכרתי שאמרת לי, אל תיגע. עצרתי, סגרתי. נשאר שלושת רבעי יין. אמר לו, בני, ראוי אתה שתהיה המלך. אמר, זה שלושת הלמה. אמר לו, לא לשתות בכלל, זה קל. לשתות הכל, זה דפקט לגמרי. אבל לשתות, לטום, לדעת שזה סופרמן. אבל אבא ביקש, תעצור. למען אבא. הפסקת? ראוי אתה שתהיה מלך. אחד כמוך שטעם והפסיק? ראוי אתה להיות מלך. נפל, תדין. נפלו, כולם נופלים. אני קליפה, השם לא אוהב אותי. זהו, אני לא רוצה את הכיפה. זהו, אומר הקדוש ברוך הוא. השטן חבר איתך. תרים את עצמך. תגביה. כשופר ירים קולו. תגביה את הקערה. אחרת הטיפור. איך זה עבודת השם? אתה עברת עכשיו עבירה, עשית עכשיו 19 ביסים בעבירה. בסדר, פתח ספר. עברת עבירה? קשה מאוד.
30 ביזים, אבל תרים את הסדר, תרים את הצבא. לא, השם לא רוצה תפילה שלי, לא, אני תמה, אני תמה. אתה תמה? למה אתה תמה? עברתי עבירה. נו, רוץ לתפילה. לא, אני תמה, אני אתמודדתי בשיעור תורה אחרי שיעור תורה. רוץ עוד שיעור תורה! אתה בסוף תשיג את זה. אין, ייאוש? בעולם כלל. אסור לי פה לייאוש. לכן אומר רבי נחמן, אדם שמתגבר ומתעלה ומרים עצמו, זו המטרה של היהודי. תרים את עצמך. הרמח"ל כותב, התוצאה לא מעניינת. הדרך מעניינת. ההשתדלות שניסית. כמה בחורים באים אליי, מסכנים, בוכים. התחזקתי, התחזקתי תקופה, נפלתי. נו, זהו, זה אומר שצריך לזרוק הכל? לא, אבל השם מת עליך. השטן הפיל אותך, השם רוצה אותך. אז אתה הולך עם השטן עד הסוף, כאילו מה? לא רק שנפלת עם השטן, אתה גם מתחתן עם השטן, מה אתה משוגע? מה אתה משוגע? קום! אומר, האדמו"ר מטולנה אומר, בפולין, בפולין, זה... כל אחד צריך להבין את זה. אומר, בפולין באו קבוצת גנבים, ראו מרכולת עובדת אש, לקחו ילד, אמרו לו, ילד, בוא רגע. בוא שנייה. רוצה מטבע של זהב? אמר להם, כן. אמר, אם כך, כנס למרכולת, תגנוב שתי סוכריות ותביא לנו. תביא. אמר, מה, מטבע זהב, שתי סוכריות? אומר, האדמו"ר הקדוש, אומר, נכנס אותו ילד לחנות של המוכר, גנב שתי סוכריות. המוכר התעצבן. אמר, שמע, אני כבר לא מסוגל. כל יום גונבים לי פה, הפעם אני לא מוותר. מה עשה? קרא לו גנב! הילד מה עשה? ברח! מה עשה המוכר? רץ אחריו! התחיל לרדוף אחריו! בורח, בורח, ההוא בורח לו, הוא רודף, הוא בורח, הוא רודף. אומר, בזמן הזה נכנסו הגנבים, לקחו לו את כל החנות. אתה חושב שהמוכר תפס את הילד? לא תפס אותו. הוא חזר לחנות, מה הוא גילה? אין קופה, אין חנות, אין מוצרים. אומר רבי נחמן, אומר האדמו"ר מטולנה, אומר, וכך הוא הנפילה של האדם, נפלת בשתי סוכריות? עצור! ותר! תמשיך! אחרת אתה תמשיך ליפול עד שלא יש לך כלום. ריק! אל תהיה כמו המוכר! אם אתה ממשיך בנפילה אחרי העבירה, אתה כמו המוכר! יותר נפלתי בשתיים, אז יאללה, בוא אני עד הסוף, נתחרע. אתה כמו המוכר, אתה תפסיד הכל. אל תרדוף אחרי זה. אל תרדוף אחרי זה כל היום. תגיד, זהו, הלך לי שתיים, עשיתי שתי... נגמר. אני פה, הנה, נשארתי, לפחות... יישאר לך. פחות שתיים, אבל יישאר. אחרת לא תשאר עם כלום. ולכן, לכן אומרת התורה, לכן אומרת התורה, לכן אומרת התורה הקדושה. באו פעם לבעל שם טוב. אמרו לו לבעל שם טוב בחלום. בא בחלום, אמרו לו בחלום, יש איזה יהודי אצלך בליל הסדר, התפילה שלו בליל הסדר היא הכי גבוהה בשמיים, והוא הופך את העולמות. הוא כל העולמות בשמיים, כל העולמות שיש בשמיים, הוא הופך עולמות. אמר הבעל שם טוב, מי זה הופך עולמות? אמר פלוני, אלמוני, שגר במקום רחוב כזה וכזה. זה בשמיים בליל הסדר, כל השמיים, כל המלאכים, שומעים את התפילה, משתגעים ממנו. הלך הבעל שם טוב, הלך לליל הסדר שלו, והיה שומע את ליל הסדר שלו, והיה רואה יהודי פשוט. יהודי פשוט, יושב ליל הסדר, יהודי פשוט! פתאום היה מגיע, היה מגיע לקטע של ארבעה. מה כתוב בארבעה? איפה זה מוזכר ארבעה? איפה מוזכר ארבעה? ארבעה בנים. ארבעה בנים. איזה ארבעה בנים מוזכר? תם. איפה עסקה? בליל הסדר. שם, שם, שם. חזקים, מה? אומר הבעל שם טוב, איזה הגיע לארבעה. אינו יודע לשאול. תם, ביתם התחיל לבכות. תם, תם, תם.
תם, מתחיל לבכות, תם, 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 בוכה. אומר, בעל שם טוב, לא הבנתי. נתתי לו לסיים את כל הסדר, אבל על תם הוא נתקע חצי שעה. אומר, עד שסיים את כל הסדר, באתי אליו, בסוף אמרתי לו, אמרתי לו, שלום, מה שלומך? אומר, לא, רבנו, בעל שם טוב הקדוש. אומר, מחילה, שאני מתוודה, אני הצצתי לך בליל הסדר, כי שמעתי עליך גדולות. אומר לו, גדולות, אני, כן. אומר לו, כן, אני מעידים עליך, לא משנה שאתה... אני כלום, אומר. אומר, אז אתה כלום, בוא, בוא נברר. אני ראיתי אותך עושה ליל הסדר, יש לי שאלה. מה? למה בכית בתם? למה בתם בכית? התחיל לבכות עוד פעם. אומר, לא, איך אני לא אבכה? תם, תם, תם. מה זה תם? הוא אומר, תם, אומרת הגמרא, תם זה שם. הוא אומר, שאני אגיע לשם לקדוש ברוך הוא, מה אני אענה לו? אני מפחד מהיום הזה. אני מגיע לתם בליל הסדר, אני אומר, פשי! ותם, שם, מה אני אענה לקדוש ברוך הוא ששאל אותי? אני בוכה על זה, אני רוצה אותו. אומר הבעל שם טוב, ראוי אתה שכל מלאכי השרת ירקדו בזכותך. שיהודי פשוט כמוך, מגיע להשגה, שמה אני אעשה שם בדין של מעלה? איך אני אבוא לשם? איך אני צריך להרים את עצמי? על זה אומר הבעל שם טוב, הפשטות של יהודי. זה הדבר שעושה הכי הרבה רעש בשמיים. מה הפשטות? לא משנה כמה אתה פשוט, כמה אתה רחוק, כמה עבירות אתה עובר. אבא, אני רוצה אותך. אבא, אני יודע שאני אראה אותך עוד מעט, איך אני אבוא אליך? אבא, תרים אותי, תחדש אותי. אבא, תחדש אותי לגמרי. תאיר לי את הנשמה. תאר לי בנו, תאר אותנו. לאהוב דך באמת. זה ככה זה יהודי חי. וככה אומר הבית אהרון כותב, רבי אהרון הגדול מקרלין אומר, דעו וראו אחי ורעי וידידיי, שמה שפעם צדיקים היו ועמלו להשיג, היום בשעה אחת אפשר להשיג. באיזה שעה? בשעה שאני רוצה לקום ולהשיג את הקדוש ברוך הוא. בתם הזה. אבא, תרים אותי, אני לא רוצה להיות רחוק ממך, אבא, אני מאסתי להיות רחוק. אני... לא, אני לא רוצה להיות, אני... מה אני אעשה שם שאני אגיע אליך? אבא, תרים אותי, אבא, קרב אותי. כמה צריך להתקרב? נפלתי, קמתי. שב בחושך, השם אור לי. איך אתה רוצה כדי שמחה? קום. צא מהחושך. נפלת, קום. הבן של הנועם אלימי מספר, יום אחד יצא ליער לצעוק, תתה, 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 צעק. בא אחד, אמר לו, היי, היי, מה אתה צועק, ילד? אמר לו, אני צועק, עוד שאבא ישמע אותי, אולי חטאתי במשהו, וזה שימחה לי. אמר לו, צעקות, זה לא, ככה לא, ככה לא פונים לבור עולם בצעקות, איזה צעקות. יש לזה, הוא קיבל עירור, הבן שלה, קיבל עירור כזה, אמר, וואי, אולי אין לו בסדר. בא לאבא שלו. אמר לו, אבא, אנו המלמלך. אמר לו, אבא, הייתי ביער, צעקתי, תתה, תתה. בא מישהו עיר לי, מה אתה צועק, מה זה יעזור, לא צועקים, לא דרכה של תורה. אמר לו אבא שלא שאל, טוב ששאלת אותי. למה? הוא אמר לו, שאל אביך, שאל את אבא שלו, יגיד לך שלא מתנהגים ככה. אומר, טוב, שאלת אותי. אומר לו, אבא, ואני שאל אותך, נו מה, מה? נכון עשיתי או לא? אמר לו, שתדע לך, שרק מי שאוהב את השם צועק להשם. מי שלא רוצה לעבוד את השם, מרחיק את עצמו מהשם, נופל, אומר השם לא רוצה אותי. אבל מי שאוהב את השם ורוצה את השם, צועק להשם. אישה בחדר לידה רוצה ללדת? מה היא עושה? צועקת. גבר רוצה להיות גבר בבית, מה הוא עושה? צורח. שתקה! מי הגבר פה? פמאני מה? מה הוא רוצה להשיג גבריו? כמה? אתה רוצה את השם? צעק אליו. צעק אליו. ולסיום אומרים רבותינו, בא לשיעור תורה, שיעור תורה זה הדבק הגדול ביותר להשם. אומר הנועם אלימלך, שכל מי שבא לשיעור תורה כבר רואה את האור בכניסתם. אפילו בהתחלה לא מניע לו, כמה דקות, כמה דקות, שב, שב, שים, תניח את,
שים את התושב! כמה דקות יעני עליך. אתה תיאש, אתה תצא מהשיעור. אומרים לך, בוא לעבור עבירה. לא, אתה לא, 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 לא. עזור, גם אם תלך בסוף, אתה אין לך חשק לעבירה, בא לך לבוא את השם. הוא אומר, הנועם מלמלך, איך שמרגיש שנפל, איך שמרגיש שעבר עבירה, איך שמרגישו בנפילה, ירוץ מיד לשיעור תורה, ששיעור תורה הוא דבק לקדוש ברוך הוא. אחד כמוך שזמין היום שיעור, מדביק אנשים לקדוש ברוך הוא. אחד עכשיו שהוא עבר עבירה קשה, הוא יעבור מחר עבירה קשה, והוא יודע שאחרי עבירה לא נופלים קמים, הדבקת אותו להשם יתברך בשיעור תורה. הוא דין. דין כפרה עליו, האהבה שלנו זה דין. וככה, ככה, ככה, אומר הנועם אלימלך, מדביק ילדים לבורא, מדביק אותם לקדוש ברוך הוא. למה? מדביק אותם ללמידה נכונה. מדביק אותו ללמוד נכון. צריך ללמוד את זה. אדם רוצה לעבור... לעשות רישיון, אז תיאוריה, לומד, רק כך טסט, לומד, בשביל להזיק רישיון לנסוע, צריך ללמוד. ואיך לנסוע בחיים, לא צריך ללמוד. איך לדעת איך כמה נפילות, לא צריך ללמוד. אומר, הנועם אלימלך, לכן כל מי שעושה שיעור תורה, מדביק ילדים לקודשא בריך הוא, מדביק את הבנים לאבא. מה אנחנו בירכנו בליל הסדר? קדש. אורחץ, כרפס, יחד. אומר, תראה איזה מוסר. אומר הנועם אלימלך, קדש, תתקדש. תוסיף קדושה מהר. נפלת מהר, תקום. מהר, מהר, מהר בקדושה. אחרי זה רחץ. אחרי זה תטבילה, מקווה, תערה, תטילת ידיים, תיקונים. ואחרי זה, כרפס. מה זה כרפס? גימטריה שס. מהר תפתח את התלמוד, תתחיל ללמוד. לא, לא ישר את הרדד. זהו, בלא. נפלת? ישר, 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 קדש, תתקדש. אבא, ספר, שיעור, אבא, משהו, שמה ישראל, תיקון הכלל, משהו, תתקדש, תחזור מר לעצמך, מהר, איך שנפלת, ישר, תיקון חצות, ישר איזה שיעור תורה, איזה תקציר, איזה משהו, לא יודע מה, תתקדש. אחרי זה, אחרי שתקדשת, אתה כבר חזרת. תעשה מטילה, תעשה מקווה, אחרי זה קרפה, אחרי זה תעשה, תלמד את התלמוד, תהיה תלמיד חכם. אין לי חשק, איזה שם לא אוהב אותי, הוא לא רוצה אותי יותר, איזה, אתה חייל, אתה, היה פעם איזה אדמור ברוסיה, ראה את הזוכר, אתם מכירים את המצעדים של החיילים? שמאל, ימין, שמאל, ימין, כולם, 400, 500, אלפים, אלפים עושים את המצעד מדויק. אמר איזה אדמור קדוש, אמר יאללה, איך אני מקנה בהם? הוא אומר, ודאי לי שמתוך 2,000 שצועדים פה, 100 מהם עברו איזה משהו בבוקר עם האישה, עם הילדים, לא הולך להם, חסר להם. או מה, כולם באים מאושרים למצעד? אומר, אני בטוח כמעט שכולם יש להם את הבעיות שלהם. אבל מה כולם? עושים שמאל ימין שמאל, חיילים. אומר, ואם אתה רוצה לקרוא לאדם חיל, אם אתה רוצה להגיד, אתה הולך מחיל לחיל, אתה עובד את השם, אתה חייל של השם, אני חייל של השם, דע לך. קרא לו חייל של השם בתנאי אחד, שלא משנה מה הוא עובר. הוא מתנהג חייל אצל הקדוש ברוך הוא. שמאל, ימין, שמאל, זהו. תפילה, תפילה. לימוד, לימוד. שיעור, שיעור. נכון, נפלתי. נכון, קשה לי. צריך לצעוד. חייל אצל המפקד, בשר ודם, צועד. לא משנה מה הוא עובר. הוא בא לצעוד. ואתה אצל הקדוש ברוך הוא לא צועד. אתה אומר, אני קליפה? חייל, בשר ודם. את מה שהוא אומר לך לעשות, אתה עושה, למרות שקשה לך, אתה צועד, ואתה מדויק, ואתה מדייק, ואתה עומד שעות עם כאבי גב, לא פריצה דיסק, ה-USB של הגב הלך לך. ואתה לקדוש ברוך הוא, אתה במקום להיות לך, נכון, קשה לך, נפלת. אתמול בלילה השתגעת, אתה דפוק לגמרי, אבל תתחיל לצעוד. תכנס לצבא. זה יגרום לך לחזור לשגרה, להיות שלי. יהודי נכנס לסטייפלר, אומר לו, רבנו, ברך את הילד, שיהיה לו חשק ללימוד. אומר לו, מה? בן כמה? אומר לו, 13. אומר, מה קשור חשק לגיל 13? בגיל 13 צריך ללמוד גם אם אין חשק. שילמה, מה זה? חשק, מה זה זה? מה זה זה? עולה ל... שחקן כדורגל עובר בבית צריטות, צריטות. סיפרו לי, מי שסיפר לי מהכדורגלנים, שיש שחקן אחד שאשתו בגדה בו. שחקן כדורגל אשתו בגדה בו.
באותו יום שהוא נכנס למגרש, הוא הביא גול. הוא אומר לי, מה בזכות שבגדה בו אולי? זה היה טמבה, לא, בזכות שלמרות שאין לו חשק, הוא היה צריך לשחק. והוא שיחק בסוף, והוא שיחק אותה. יש לך משחק, לך שיעור אתה בא, לא מזיז. תראה מה כותב הרב שלמה מובל בפרק ראשון, שעה ראשון, נושא ראשון, לימוד גמרא. אין חשק פה, אין חשק, אז אני חייב את זה. מי פה מורה או מדריך או משהו, או שאני יודע מה נותן ציונים, יש פה אחד כזה? לא. אתם עברתם מבחנים, נכון? כשאני כותב X על הדף, איך אני כותב X? תראו לי עם האצבע. לא, כשאני כותב X על הדף, תראה לי מי למעלה למטה, איך עושים X? 1, 2, נכון? שמת לב? ב-X? 1, 2, שתיים למטה. איך עושים V? לא, וי עושים למטה, ואז עולים. יאללה, הקדוש ברוך הוא, ככה זה אצלי. מי שנופל ואחרי הנפילה עוד פעם נופל, כישלון. מי שנופל ואחרי הנפילה הוא קם, הצלחה. רוצה וי אצלי? רוצה שאני אעשה לך וי? אני לא מורה בבית ספר ומנהל באיזה גימנסיה. רוצה וי? נפלת? קום. רוצה כישלון? נפלת? תמשיך ליפול, יא טמבל. אהבת, סגל. דין ביקש, ואני יכול להגיד לו לא? זה השיעור הזה, זה הצלה. זה שיעור הצלה לא מהעבירה אולי. מהנפילה של אחרי העבירה. כי הכי גרוע זה המיטה. אדם בעצבות אוהב חושך. נכנס למיטה. אל תיגע בי, תן לישון, תן לזה. קום, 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 קום. העצבות רוצה להרדים אותך. לשים אותך מתחת לשמיכה, מזגן, בחורף להתחסות בפופים ופוחים ויד... והוא מנשק את הקרית כאילו הוא גר בשנקין. הוא אוכל את הקריות כאילו אבא שלו זה מיטלמה, תחלס, קום. איך שנכנסת לעצבות, נכנסת למיטה, דע לך, שם אתה טיפול יותר למרה. מרה שחורה טיפול. אתה רוצה לקום? צא מהמיטה, לך לשמש. ואם בחוץ אין שמש, לך לשיעור תורה. זה שמש הכי גדול. אתה תקום. ברח לים, ברח להתבודד, תפקה לאבא. אבא, תקרב אותי אליך, תחדש אותי, אבא, תקרב אותי. לא רוצה להיות רחוק ממך. מס לי מהנפילות האלה כבר, מס לי. אני רוצה אותך. איך... לפעמים אני אומר אנשים, בואו לשיעור תורה. לא אין לי חשק, לא אין לי חשק. בואו לשיעור תורה. לא, לא בא לי, לא בא לי. לא, מה, אני לא אחזר אף פעם, אני לא ראו את איזה שעת, איזה עבירות אני עושה. איך מנו פעם אמר לי, בתימני זה נקרא, אילה, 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 משהו כזה. אילה. אני איזה, הרמה הזאת כזה, או אני מלווה אותך כזה, כזה, הולך עם מבאוס כזה, ותימני ככה אומרים, איך מנו פעם, מבאוס ככה, כזה, לא, לא, אני לא ראוי, לא ראוי. לא, אין סיכוי, אין סיכוי. גם לא בא לי, עזב, נו, מה, אתה יודע, אני לא... תיכנס לשיעור תורה עם תילחם! אתה תראה לך 5 דקות? לא, אילה ולא, אלי! אבו אלי לא יכול עליך! טוב, פנטר! צערי, הדור הזה הם רקוב. רקוב. הרוב שרקוב, כי הוא לא יודע שאחרי העבירה צריך קודם כל לקום. הוא נופל, בגלל זה הוא רקוב. לא העבירה הרכיבה אותו. הנפילה מהעבירה הרכיבה אותו. באות אליי לדעות, אני עשיתי 100 הפלות, אני זה, ואני פה, והייתי עם ערבי, והייתי עם גוי, והסרטונים שלי מופצים בזה, ושם, ופה, ואתה לא מבין. אני, אתה רואה אותי קליפה. תראה, אני רואה אותך, את לא קליפה. הרב השם שונא אותי. למה הוא שונא אותך? אני עשיתי 3 הפלות. נו, בוא אני אראה לך מישהו שעשתה, מה זה היום מדרשנית וזה, ומה? מה, אתה מאמין? בטח שאני מאמין בה.
מה אתה, מה אני, מה אני, מה אני, מה אני, מה קוראן אני קורא לך, אני מביא לך ברית החדשה, אני מביא לך תורה. אם את מאמינה בתורה שאסור הפלה, בתורה כתוב שגם מי שעברה ואהבה עברה יכולה לעשות תשובה. אתה מאמין בי? מה אתה מאמין בך? היום היא גרה בחריש, היא גרה בזה, נשואות עם ילדים, היא גרה פה בזה. למה? דבר ראשון אל תפלה. דבר ראשון קומה. אחרי שקמת והתייצבת, עכשיו תעשי תשובה. לכן אומרים רבותינו, כלי יקר כותב בית, זה אות הראשונה איפה? בתורה. למה בית אות ראשונה בתורה? בית! אחורה אם תסתכל, אין לה נסתכל. סגור. למעלה זה לא הזמן, למטה בטח שלא, איפה יש? קדימה! ואחרי שהלכת קדימה, שמת לב בבית מה יש בפינה שם למעלה צ'ופצ'יק? אחרי שהלכת קדימה, הצ'ופצ'יק הזה, הקוץ הזה, תעשה עליו תשובה. כל אחד אחרי השיעור, דין, סגל, כל אחד אחרי השיעור, אבא, לב טהור, ברא לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. לב טהור, ברא לי אלוקים. אומרת התורה, ככה כותב רמח"ל. כותב, כל התורה של דוד המלך, כל התורה של דוד, כל מה שדוד עשה בעולם 70 שנה, כל התורה שלו מתבססת על הפסוק הזה בתהילים נון א', פסוק י' ב', לב טהור ברא לי אלוקים ורוח נכון חדש בקרבי. אבא, עברתי עבירה מולך, אבל אני לא עוזב אותך. אתה תתאר את הלב שלי ותכניס בי רוח חדשה. ששואלים אותך איך אתה מרגיש, מה אומרים לך? מה מצב נפשך? איך אתה? לא, מה שואלים אותך, מה מצב הרוח? אומר דוד המלך, אני רוצה שיהיה להיות במצב רוח. מצב רוח טוב. לב, טהור, ברא לי אלוקים, לעבוד אותך. תאר אותי. ורוח, נכון. חדש, חדש אותי. חדש אותי, אבא. איך אנשים באו אליי, עוברים עבירה, באים לשיעורים, עוברים עבירה, לא, אני עוד, פעם רואה שאתה רואה אותי, אומר, אני מאיים עליי. מת הפעם האחרונה אתה, אומר, די כן, אתה יותר לא תראה אותי, אני עברתי עבירה ואני בדרך לעבירה, והוא מחכה לי לעבירה, ורק אתה יכול להתקשיבי, טוב, את לא עוברת את זה. ואם עברת, תבואי מחר לשיעור, אני אדבר איתך. כמה כאלה עברו, הלכה וחזרה, והלכה וחזרה. קודם כל, עוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד התקדשות, קדש, ורחץ, קרפס, יחץ. בסוף אמרה, חלס, אני יותר לא פוגעת בשם. זהו. בזכות מה? לא נופלים. לא נופלים. יוצאים חיילים מעזה? אחד יוצא עם מלא בוץ, לכלוך, שריטות. השני יוצא, אתה נקי. המפקד, את מי יעריך יותר? למה אתה מלוכלך? תראה איפה נפלתי, איפה הלכתי. מה, כמעט מתתי, אבא, איזה... אני מעריך אותך. למה אתה? תראה איפה אתה היית, ואיפה אתה נפלת, ואיפה התלכלכת, אבל חזרת. אתה גיבור. אתה גיבור. לכן אומר בעל התניא לסיום, שיצר הרע מפיל את האדם. יצר הרע מפיל את האדם. השטן רוצה שתעבור עבירה, אבל השטן עוד לא התחיל איתך בעבירה. השטן מפעיל את היצר שלו להפיל אותך לנפילה, להגיד לך שאם עברת עבירה אתה לא שווה כלום. ואומר הבעל התניא שיצר הרע מפיל את האדם, יצר הרע מפיל את האדם. איך הוא יפיל אותך? בזה שהוא יפיל אותך. והיה יפיל אותך לעצבות שאתה לא שווה כלום. אל תיפול. אל תיפול לעולם. אל תיפול אף פעם. אף פעם אל תיפול. חודש, אתה מוריד את הוו, זה חודש? מה הנקודה הזאת? מה לשם חודש? חדש? 312. 312 בגימטריה, שתדע לך. כמה חודשים יש בשנה? 12. שם השם י' כ' ו' כ' כמה זה?
י, ה, ו, ו, כמה זה? 26. 26 כפול 12, 312. אומר הקדוש ברוך הוא שחדש, התחדשות, שאתה מתחדש, אתה מתחבר לאלוקה. נכון נפלת? תחדש. נשבר לך הטלפון, אתה מחדש. אתה עדיין זמין, למה? כי חידשתי את הטלפון, אבל נפל, נשבר. ההוא נשבר, מת, עכשיו אני חדש. זהו. אדם הולך עם נעל קרועה, אומר לך דין זהו נעל קרועה, מתבייש, מה אתה אומר? נעל קרועה זהו, אני נעל קרועה, אני מסכן, יש לי קרועה. מה אתה עושה, אומר רבי נחמן? זרוק את הקרוע, קנה מהר חדש. יהיה לך הרגשה טובה חדש. תתחדש. מהר תתחדש. תעיף את הקרוע. לכן אסור להחזיק חולצה בבגד קרוע. למה? תביא שלם, תחדש. כי נפלתי, קמתי. זה השיעור שלנו. זה מדין העוף שלי ביקש, זה מה פה בעזרת השם ביחד למדנו. היום למדנו לא לעבור עבירה. ברור שאסור לעבור עבירה. צריך להבין, כל עבירה איסור. דרבנן בשוגג אסור לעבור. דרבנן בשוגג לא לעבור. רגע, אבל עברתי. עכשיו רגע, עברת קודם כל קום. קום, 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 קום. אתה ראוי וקשר, אומר רבי נחמן. רבי נחמן אומר על עצמו. איזה עבירה שלא עברתי, אחרי שעברתי, שנייה אחרי, אמרתי, אני אבא, אני ראוי, אני קשר. אחרי שאמרתי, אני ראוי, אני קשר, התייצבתי, עמדתי, התקדשתי, התרחצתי. עכשיו אמרתי, אבא, סליחה על מה שעשיתי. השיעור הזה זה לאנשים ששעברו עבירה, הם נופלים, או חושבים ליפול, או בדרך ליפול, קום. קודם כל קום, השם אוהב אותך, קום. יצר עמך, היה קליפה, היה סבר, שקרן, שקרן, חרת. אתמול אמרת, פעם אחרונה אני הולך אליה, פעם אחרונה. היא הכלבה, לא תראה אותי, זהו. היא מרשימה, היא הבית זכרה, זהו, זהו. אם אני אגע בה שאני אמות. נפל, הלך. לא יימח שימה, לא יבד זכרה. איך אבא יימח שימי, יבד זכרי, לא, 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 לא. קום, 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 קום. אחרי זה נעשה כבר חשבון. אה? אתה חייב לי 100,000. תן לי את המאה, אין לי 100,000, עכשיו תן. מה עושים? טוב, תחליק לי את זה 100 שקל ל-100,000 תשלומים. אני יכול לחיות, אני אחזיך לאט לאט, כך אומר השם. אם אתה תחיה עכשיו, אני אחד, מאיפה, מאיפה, אתה תתאבד! תזרוק את עצמך לים! אומר השם, ככה אני בחוב איתך. אתה חייב לי? מסתדר, מסתדר. קודם כל, לך תעבור, תמשיך את העבודה. לאט לאט, תחזיר לי, מסתדר! אבל אם אתה חייב, אני לא רוצה מכה, אני מסתדר. ככה זה. כי נפלתי כאן. אני מכין עוד כמה שיעורים יפים על התחדשות, נטו התחדשות. איך לחדש את עבודת השם תמיד. איך אתמול היה אצלי בחור שאני מאוד אוהב. בלילה היה אצלי בבית. ילד, בחור שאני מאוד אוהב. עובד השם באמת, עבד השם, עבד השם. עם כל הניסיונות, עבד השם. הוא אומר לך, הרב, אני אין לי הערכה עצמית. אין לי הערכה עצמית, אני לא מעריך את עצמי. אני... כולם אומרים, אתה תלמיד חכם, אתה זה, ואני חושב שאני קליפה. אני לא ראוי. אומר, אני בא לשידוך, אני בא עם... ראש למטה, אני בטוח שלא תרצה אותי. דעו לכם, דעו לכם, זה שאין הערכה עצמית ומודעות עצמית, דע לך, הכישלון שלך קבוע מראש. גם בנישואים, גם בחברות, גם בתורה, גם בעבודה. כשאתה לא מעריך את עצמך, אתה סגולה ליפול מהר. אנחנו מכינים שיעורים עכשיו בדרך על הערכה עצמית, ביטחון עצמי. קצת נושאים, עוד נושאים. אנחנו כל פעם נוגעים לנושא חדש, התחדשות, בעזרת הרבה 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 דברים, הרבה דברים שבעזרת השם בשיעורים הבאים נדרוש אותם. אני מודה לך שהשיעור הזה יתקיים אצלך. שיהיה לך ברכה והצלחה בבית הזה. אמן. ברוכים תהיו הקהל הקדוש הזה. אמן. נהניתי ממכם מכל רגע פה. דין, אני אוהב אותך אהבה גדולה, חיים שלי. תודה רבה שתמיד אתה מארגן את השיעורים ודואג שהם יהיו בבתי ישראל. ודע לך, שיעור תורה בבית ישראל, אין ברכה יותר גדולה מזה. אני התחזקתי, מאמין שגם אתם התחזקתם. והכי הכי עשינו היום, הדבקנו את עצמנו להשם יתברך. החזרנו את עצמנו, שלא משנה מה עברנו. השם רוצה אותנו. העבריין הגדול ביותר בעולם. אומר השם, אין עבירה שעברת,
והיא גרועה מאלה שעברו לפניך שחזרו. אתה לא יותר גרוע מאף אחד. אני אומר לך גרועים שלא עשתה גרם מהם. אתה מי אתה? אתה צ'יפס. זה הזמן לקום. זה הזמן לקום. תמיד תלמד מילד לקום. הוא לא גודל עד שהוא לא נופל מהפעם. איך שהוא נופל הוא קם. למה הוא קרוב להשם? יש לו יותר שכל משלך יש שכל. הוא קרוב לבריאה. כי הוא נופל, הוא לא אומר, זהו, נפלתי, אין סיכוי, נשבור את הלשת, נשבור את האגן, השם לא אוהב אותי. איך שהוא נופל, הוא עוד פעם קם. תלמד מהילד. ילד זה שיח חוכמה, למה? הוא טהור, קרוב להשם. הוא בריאה חדשה, הוא התחדש. איך אתה יודע את זה? אתה עובר נוסע בחוץ, שיא הקיץ, בת ים, השתבח שמו, נוסע לידך מישהו עם מרצדס, קבריולט, בלי גג. ואתה, וואו, אוטו של 1,200,000. והבן שלך אומר לך, אבא, תראה, ואתה נוסע, אתה נוסע על פיאט פונטו. פיאט פונטו, הטמבון מקולף, הטמבון האחורי לא קיים. והבן שלך אומר לך, אבא, איזה יופי. לנו יש אוטו סלם, ותראה את האוטו שלו, סבור, בלי גג. אבא, יש לו אוטו בלי גג, אבא, יהיה לו גזם או כל יהיה מים. הילד צודק, אתה טועה. לא, הוא רואה נכון, טוב. הוא רואה אוטו בלי גג. שם מזגן לאוויר. אתה מבין, בחורף גשם. תראה, כל הקבריולטים, היום סוגרים את הגגות. היום כבר פעם היה קבריולט בלי גג. היום משתמש בו שבועיים בשנה. למה? שחם, מזגן לא יכול לפעול. בחורף, הגשם. זה טמבל. כן, ילד מה אומר לך? אבא, זה אוטו סבור, זה אין לו גג, אבא, זה דבור. ילד, קרוב לחכם. אבא, הוא יודע, אני נופל, אני קם. תראה, ילד, ילד, ילד קטן. יש, לא, לא, יש ילדים נולדים לא כל כך יפים, שתבח שמו, בלשון המעטה. נולדים לא כל כך יפים, כן? שתבח שמו לעד, הוא לא הכי יפה בעולם. אבל תראו אותו, תראו אותו, הוא רואה איזה גרם, חייכת איזה חמוד. למה הוא חמוד? למה הוא קרוב להשם? קרוב להשם. הוא יכול להיות לא הכי יפה, אבל הוא מחייך, הוא חמוד. למה הוא חמוד? קרוב להשם. נפלתי, קמתי. קהל קדוש, בת ים. איזה כיף על איתכם. התחזקתי. מקווה שגם אתם. מי שרוצה כמוכם להזמין שיעורי תורה ב-052-977-1033, רבי אברהם, או אצל אילן, 054-556-0028. ברוכים תהיו. מי שרוצה לקבל את השיעור הזה, תקצירים ממנו, כל מה שקשור לשיעור הזה, ב-050-63-222-63, לתוך הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם בעזרת השם. יש פה USB עם מעל 200 שעות שיעורי תורה מתקופת הקורונה אצל אברהם, מי שרוצה יגרש את רבי אברהם, והוא בעזרת השם ייקח ממנו. קהל קדוש, איזה כיף היה לי, בת ים. שיהיה שבת שלום, חג שמח, ברוכים תהיו, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.